לאחרונה אני מדברת עם הרבה נשים על הסדנה משקל בריא וראש חופשי שנפתחת בסוף יוני. ולא פעם יוצא מתוך השיחה שהאישה מדברת איתי על כמה שהיא מבולבלת מאיך שהיא מתנהלת סביב האוכל. שכאילו היא אומרת, אני אינטליגנטית, אני יודעת הרבה על אוכל, למדתי המון על תזונה, אני יודעת מה אני צריכה לעשות, וכאילו יש לי איזה רצון להרס עצמי רק כשזה מגיע לאוכל. בדברים אחרים, אני מאוד שומרת על עצמי, אני מאמינה בחיים בריאים, באורח חיים בריאים, וכאילו יש לי איזה רצון להזיק לעצמי, וזה מה שיוצא מתוך כאילו איך שאני אוכלת, שאני מבינה. אני רוצה לתת זווית קצת אחרת לעניין הזה שנשים או אנשים בכלל שאוכלים בצורה שמזיק לעצמם, האם זה באמת מגיע מתוך איזה רצון להזיק לעצמם או איזה שנאה עצמית? לפעמים זה כן יכול להיות, אבל הרבה מאוד פעמים זה לא העניין. זה לא בגלל שהן שונאות את עצמן. זה בגלל שהכל הזה של המשיכה ההתמכרותית הזאת למה שאני קוראת להם אבאמים, איבוד בצק מתוק, המזונות שממכרים, הכל של ההתמכרות מגיע מהאזור של המוח שלא קשור לרצונות העצמיים שלנו על עצמנו. לא בא מהמקום הזה שאני בצורה, באופן מודע, רוצה להיטיב לעצמי. הכל הזה של וואו, אני זוכרת שזה מרגיש טוב, בואו נעשה את זה שוב. הקול הזה שלפעמים משתלט על העניינים, זה חלק זה בא מהחלקים האוטומטיים של המוח, איפה שלא, פשוט לא קיים כוח רצון, היגיון, מוסר, אהבה עצמית. כל הדברים היותר מודעים, הם באים באזורים אחרים של המוח. אז זה בא מהמקום האוטומטי של המוח, שבעצם החלק הזה של המוח לא מעניין אותו. לקול של ההתמכרות לא מעניין אם את שמחה, אם אני שמחה או עצובה, אם אני בריאה או חולה, אם אני חיה או מתה. כל מה שמעניין אותו זה מקבל את מה שהוא זוכר מרגיש טוב. מה שבמקרה שלי והרבה נשים שבאות לסדנה, משקל בריא וראש חופשי, זה בעצם האוכל שממכר. ההתמכרות הזאת למתוקים ולבצקים. אז הכל הזה, ההתמכרות קורית בחלקים האוטומטיים של המוח. ובגלל זה יש את הנטייה הזאת תמיד ללכת לשם. וזה לא בהכרח בגלל שנאה עצמית. ולכן אני רוצה, והרבה פעמים כשאני מסבירה את זה בסדנה שלי, נשים כאילו מרגישות כזאת הקלה. רגע, זה לא בגלל שאני דפוקה. זה פשוט שהמוח שלי עובד קצת אחרת מאנשים אחרים. המשיכה של החלק האוטומטי הזה של המוח שלי, המשיכה של החלק הזה למאכלים הממכרים, היא יותר חזקה מאנשים אחרים. ואז אנחנו מוצאות את עצמנו עושות דברים שהם לגמרי בניגוד לערכים שלנו, לאמונות שלנו, לרצונות שלנו, להיטיב עם עצמנו. אז זה לא בהכרח בגלל שאת שונאת את עצמך. אם את מוצאת שאת אוכלת בצורה שמזיקה לך, אולי פשוט הקול של ההתמכרות, או החלק הזה של המוח שאיפה שההתמכרות קורה, שזה החלק האוטומטי, שפשוט הדיאלוג הזה של מה טוב בשבילי לא קיים, ואולי הוא פשוט השתלט על החלקים של המוח היותר מודעים. של מה הרצונות שלי בשביל עצמי, ומה אני רוצה שיהיה לי טוב בחיים. אז איך הופכים את הגלגל? איך עושים שהמוח המודע ישתלט על החלקים היותר אוטומטיים מחדש? יש שתי דרכים שחייבים לבוא במקביל. אנשים הם חייבים לבוא במקביל. זה אחד, זה להפסיק לאכול את המאכלים שמגרים את החלק הזה של המוח איפה שקורה ההתמכרות, כדי כמיהות לא ישתלטו על ההיגיון וכוח הרצון והרצון האהבה העצמית. אז זה מצד אחד לאכול את המאכלים שלא ממכרים אותי, ומצד שני לשנות את הדיאלוג הפנימי ואת כל ההווי הפנימי והדעות שלי וההרגלים
בהקשר כדי לחזק את החלק המודע שלי יותר של המוח, שיוכל לבוא בכוח וממקום של עוצמה וכוח כנגד הנטייה האוטומטית הזאת לרצות את המאכלים הממכרים האלה. אז אם זה משהו שאת מזדהה יותר, אני אשמח אולי תגידי פה עם איזה לייק או אולי איזושהי תגובה. ואם את רוצה לשמוע על הסדנה משקל בריא וראש חופשי שעושה בדיוק את התהליך הזה, מצד אחד גמילה מהמאכלים שממכרים, מצד שני שינוי של כל הדיאלוג והחוויה הפנימית בהקשר לאוכל, שהסדנה הבאה מתחילה ב-27 ליוני יום שלישי, ויש קישור כאן שנותן את כל המידע על הסדנה הזאת. אם את רוצה באמת לחיות אחרת עם כל מה שקשור לאוכל ולצאת מהמאבק הזה, מההרגשה הזאת כאילו של שנאה עצמית, שאולי זה לא בדיוק הבעיה שלך, הצטרפי אלינו לסדנה בסוף החודש. שלכם ערב נפלא. אנחנו נתראה בשבוע הבא במסר השבועי של ציפי. ביי ביי.